שלום לכולם, אני עמית אופיר ואני היוצר והמעצב של המותג הישראלי טרובדור לדמויות מצוירות, פיתוח תכנים וסיפורים. והיום אני רוצה להראות לכם את תמונות הקנבס שלנו. את התמונות ניתן להזמין בכל גודל, כמו כן אפשר גם להזמין את התמונות בעיצוב אישי, לבחור דמויות שאתם אוהבים יותר וליצור איתנו קשר ולהנחות אותנו מה אתם רוצים בדיוק שיופיע בתמונה. משהו חשוב שכדאי שתדעו על התמונות האיכותיות שלנו, את התמונות אנחנו מדפיסים על בד קנבס איכותי, מצמידים אותם למסגרת עץ בעבודה ידנית, ולאחר מכן מתיזים עליהם ספרי לקה כדי לשמור על התמונה, על האיכות. התמונה הזו יכולה להישאר אצלכם באיכות מדהימה במשך שנים, עם אחריות של היצרן שמייצר עבורנו את התמונות. לפני שנראה את העיצובים, תזכרו שתוכלו להזמין את העיצובים מהאתר הרשמי של טרובדור, החנות הרשמית באינטרנט. הכתובת הופיע בתחתית הסרטון. בואו נתחיל עם ציור קסום מעולם הים. נעבור לברי הדוב, פפה ופיפה החיפושיות, ג'רי הג'ירף. תסתכלו ותראו איך אפשר לשנות את גודל התמונה. לני האריה, נינו התנין. והנה כאן תוכלו לראות אפשרות נוספת, שילוב של הילד שלכם בתוך תמונת הקנבס עם הדמויות שלנו. אתם שולחים את התמונה של הפנים של הילד, ואנחנו נדאג לשלב אותה בתוך אחת הדמויות. תוכלו לראות את הרשימה של הדגמים המלאה באתר הרשמי שלנו, של טרובדור, שמופיע בתחתית האתר. הנה לדוגמה, פייה חמודה, וקודם ראינו נסיכה. נחזור רגע לתמונות הרגילות, הנה ג'אמה החמור, דג הכלבלב. גם אותו אנחנו יכולים לראות בשתי ורסיות של גדלים שונים, פרופורציות שונות של הציור, חזי החילזון 20x30 או 20x30 לגובה, ברי הדוב, חיפוש מחיפוש מחפש משמעות, בוץ הצב, מלי הכבשה, תמונת קנבס של פרות במשק, בוג הכלבלב, שם מטייל או באחו, וכן הלאה וכן הלאה. טוב, זהו, אתם מוזמנים בשמחה להיכנס לאתר, הלינק מצורף לכם בתחתית הסרטון. יש עוד המון המון ציורים שלא העלינו לסרטון הזה, אבל הם מופיעים באתר, ואם הם לא מופיעים אתם יכולים לבחור, ואנחנו נעצב לכם בדיוק את מה שאתם רוצים. נשמח לעמוד לשירותכם, ניתן לכם שירות מכל הלב. אני עמית אופיר, ואני מאחל לכם יום מקסים.